התחלתי לעשות צילומים, ואחר כך אני הצעתי לעשות את הנפלאות, יחד עם ישראל שרייבר, אנחנו עשינו את זה, ברוך השם זה עובד, אבל המערכת חולה, מערכת לא מתפקדת. מה זאת אומרת שהתלמידים לא יכולים לדבר אחד עם השני? מה זאת אומרת? שחסמו אותי לכתוב בגינסבורגיה, למה? זה לא נעים? בסדר. אז תשמעו, למרות שזה לא נעים. עכשיו, צריך לדבר עם התלמידים? לא, אל תיכנס לשם, למה? כי אתה פדופיל, אני פדופיל. הם פדופילים. הם פדופילים. איפה הוא פדופיל? יצחק שפירו פדופיל. תראו את הסרטון הקודם. הם פדופילים גמורים. הם לא יודעים שום דבר. שום דבר. כמה הם הרסו את כמה בני אדם, כמה צעירים הכי מתוקים הם הרסו. הם ממשיכים להרוס. לא שהם רוצים להרוס, כן? סתומים, כי יש להם סתימות בראש, בגוף, בזרע, בכל מיני דברים, כי הם לא לומדים שום דבר חוץ מהתורה. ואי אפשר ללמוד תורה אם אתה לא לומד כל שאר המקצועות. ולכן אני אומר, כל התורה של גינסבורגים הם טיפשית, זה שטות אחת גדולה. כל מה שאומר יצחק שפירא הוא פדופיל. ואני אומר שוב פעם, הוא פדופיל. יצחק שפירא פדופיל. יצחק שפירא הוא זה שהרג הרבה צעירים. הוא ישלם על זה. כן. הוא סך הכל מושפע של יצחק שפירא. שיצחק שפירא זרקו אותו כבן ימת מיצחר. אז הוא אמר יאללה, בוא נעשה משהו חדש. פדופיל. במקום לעשות תשובה על מה שהוא עושה, הוא החליט לעשות ישיבה, להרוג ילדים. למה? עד כמה? בסוף הוא הורג גם את הרב, גם את כל הקבוצה. אני מייחל לו מוות, עכשיו, שיצחק שפירא ימות, עכשיו יפסיק לעשות את השטויות שלו, יחד עם כל 10 הילדים של הרבן הזה, שהם ימותו כולכם, יחד עם הזרש, אשתו, שימותו כבר, ויפסיקו לשגע את השכל לעם ישראל. לחיים, אמן. כשהפדופיל הזה גם התחיל לדבר על נטיות, מה הוא מבין בנטיות? מה הוא מבין בשום דבר? חוץ מהתחת שלו, הוא לא יודע שום דבר, הוא הרג את הילדים שלו בעצמו. תשאלו את הילדים שלו, מה הם עשו לו? מה הוא עשה להם? הוא פדופיל גמור שהורג את הילדים, כולל את עצמו, כולל את התלמידים שלו. תרדו מהקבוצה המטופרת הזאת, עד שהם ימותו. אז הוא החליט שהוא מבין בנטיות. מה הוא מבין בלעד? הוא פדופיל. תמות הפדופיל. יצחק שפירא תמות.